יגאל עמיר לא לבד. תמך בו מחנה פוליטי שלם. תמכו בו רבנים מראשי ההתנחלויות שהסיתו נגד השמאל. חולסה דנורה. זה לא ראש ממשלה, זה ראש כנופיה שהשתלטה על השלטון. את הרצח תכנן עמיר ביחד עם אחיו חגי עמיר. עכשיו זה קורה. בימים אלה משתחרר חגי עמיר מהכלא. הוא יודע שהוא ואחיו הצליחו. הם רצחו לא רק את רבין, אלא גם את דרכו. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש הממשלה. מסלול הכדור שפגע בגבו של רבין ממשיך במה שעושה היום ממשלת הימין הרע. מי שתומך היום במתנחלים, מי שממשיך לבנות בהתנחלויות, מי שיושב בממשלות שמנציחות את הכיבוש, מגשים את מורשתם של האחים אמיר. לכן, הם ממשיכים לחייך.